עוברים עכשיו לשימון ריקלין ועירית לינור בכיכר הבימה בתל אביב. ערב טוב לכם. אהלן, ערב טוב, פתיח ואנחנו מתחילים. ערב טוב לכם, ביום הגשום הזה, נר שביעי של חנוכה, ערב טוב לעירית לינור התותחית. ערב טוב, שמעון, מה העניינים? מה שלומך? החלטתי שאני כן מדברת איתך, למרות שאתה כן, דובאי ופה וכאלה. כן, שמעתי שגינית אותי, זה קצת פגר בי. אני מגנה אותך, אני תמיד מגנה אותך, שום חידוש בקשר לזה. זה נכון. תשמעי, אני רוצה לספר לך סיפור אישי, למרות שמצלמים אותנו בטלוויזיה, יצא לי, אני לא אגיד איך, לחשף לדיוני המועצה לעיתונות. בסדר? לראות את הסטנות, לראות מה היה שם. תשמעי, למה זה חשוב? אני יודע שאת תרדי אליי ותגידי שזה גוף ארכאי, ולא משנה כלום, ואת תצדקי. אבל הוא מראה את הממשק בין שופטת, שקוראים לה דליה דורנר. שופטת לשעבר. לשעבר. היא מקפידה שיקראו לה גם עכשיו שופטת. כן, זה נכון. לכן אני לא בטוח. שפשוט משקרת בלי הפסקה. היא משקרת, היא אומרת שהיא לא מקימה איזה גוף, היא מקימה, אין לו גוף הזה מנכ״ל, יש לו. היא אומרת לאיזה חברת הצוות שם, תהילה אלצ'ולר, מהמכון לדמוקרטיה, את יחד איתי השתתפת בהקמה שלה, והיא צועקת לה, פחות או יותר, את משקרת, אני לא... ואני אומר לך, עירית, אנשים שהם לא מהימין, אנשים שמאל שראו את הדיון הזה, הם אמרו פעם ראשונה, אולי הראל סגל וכל המשוגעים מהימין, צודקים על מה שהם אומרים על שופטים, שהם נחשפו לדליה דורנר השקרנית. תגובתך. תגובתי, תשמע, אני לדעתי אוחזת באיזה סוג של תעודת עיתונאי, אני לא יודעת אם ארגון העיתונאים, או לא, יש תעודה. מועצת העיתונות, יש כל מיני בוידמים כאלה, בוידמים מכובדים, ששם אתה מאפסן כל מיני אנשים שאין להם מה לעשות בחיים, אבל אתה רוצה לתת להם תפקיד, ויקראו לזה מועצת... או המכללה, או משהו כזה. אין לה השפעה למועצת העיתונות? אין, לא שאני יודעת. אני חושבת שלפעמים מגישים תלונה למועצת העיתונות, ואז לעתים תנסח איזה גינוי שאין לו שום משמעות, אין לה כוח וזה. אז תן לאנשים... אבל איפה את בוויכוח? צריך להגדיר מי עיתונאי או כל בן אדם? לא, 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 לא. כל חלבן, חלבן שקם ורוצה לצלצל לרוברט אילטוב, אהלן, ערב טוב. ושואל אותו, אמר, אילטוב, איפה היית לפני שבועיים? אילטוב. אילטוב, סליחה, הנה את רואה, איך נתנו לי את העיתונאי? אז הוא עיתונאי? מי עיתונאי? אוי, בחייך, זה כמו להגיד מי היא יפהפייה או משהו כזה. כולם יודעים? תראה, אתה יכול להקפיד על גילדות מקצועיות, ואז גם לעבור מבחני קבלה, או מישהו שצריך לעבור באיזה כלי תקשורת, מי שמביא סיפורים, צריך לעמוד במבחן... את לא מבינה שביתר גבייה יש מי שקובע? את לא רואה שאומרים לכל אנשי הימין, אומרים לינון מגל והראל סגל וקלמן, לכולם אומרים, אתם לא עיתונאים. א', לקלמן לא אומרים שהוא לא עיתונאי. אומרים, כן. גם עליו אמרו. אז אומרים, נו בסדר, זה לא משנה. הידיעות שאתה מביא, הסיפורים שאתה צריך לפרסם, הדעות שאתה מביא... את עיתונאית? אני? לא, אני סופרת ותסריטאית ובמאית. נראה לך קטן עליי, לי עיתונאית. מה אתה מביא אותי לדבר הזה? מתי זה נעשה באמת כל כך יוקרתי הסיפור הזה? א', זה לא יוקרתי, כי זה לא יוקרתי. בן אדם נבחן, כמו אגב סנדלר, כמו נגר, נבחן באיכות התוצרת שלו. ולהגיד שכדי שמישהו יעשה שולחן טוב, אז אנחנו צריכים להעביר תעודת נגר, זה אובר רגולציה, אין שום סיבה לעשות את זה. אם תרצה לקבוע, אגב, כללים למי הוא עיתונאי, לא יצא לך טוב, שמעון. אתה לא תהיה שבע רצון מהתוצאה, כי מי שישב על השיבר של המיונים האלה, לא היו האנשים שמוצאים כאן. אז איך קובעים? מה זה איך קובעים? אם כלי תקשורת... אורלי בר-לב משתתפת בהפגנות נגד ראש הממשלה. היא מארגנת, היא חלק מהארגון של ההפגנות, היא עיתונאית? מה אכפת לי אם כן או לא? כי מקבלים הטבות, אז תבטלי את ההטבות. את איזה הטבות? את מקבלת חיסיון מאחור, את מקבלת אסור להתערב לך אם את עיתונאית, את מקבלת חופש תנועה, את מקבלת תעודה שמאפשרת לך... אז זאת הבעיה, פריבילגיות לעיתונאים, לא זה שמדיר מי הוא עיתונאי. אז תבטלי את הפריבילגיות. יכול להיות שצריך לבטל את הפריבילגיות. טוב, תראי, קרה היום משהו... צריך לבטל את הפריבילגיות לשופטים בדימוס ולשופטים בהווה, שופטים בבית המשפט העליון, אבל זה כבר דבר הרבה יותר קשה. לא נראה לי חשוב כל הוויכוח מי הוא עיתונאי. בואי נעבור למשהו שאולי כן חשוב שקרה היום בכנסת, ההתיישבות הצעירה. בואי נראה ציוץ של שמחה רוטמן, אם הוא תועיל בטובה, הרחום והטוב. שמנו, בבקשה עירית תקרי. שמחה רוטמן כותב, מעל 73% בקרב מצביעי מרכז וכחול לבן להסדיר, כנראה בעד להסדיר את ההתיישבות הצעירה. השאלה הגדולה, האם בני גנץ, איתן גינצבורג ואבי ניסנקורן וכל שאר אנשי כחול לבן עובדים בשביל הציבור שבוחר בהם, או בשביל כמה צעקנים בתקשורת או בטוויטר, אוהבת את רוטמן? חסר לי מי ערך את הסקר ומהיכן הנתונים הללו, כי ה-73% נראה לי נתון קצת גבוה בשביל מצביעי כחול לבן. אבל זה עדיין מדהים, כאילו, אולי כי ההתנחלויות נעשים פחות סיפור. ואנחנו רואים שזה עבר, כן. זה עבר נדמה לי היום ברוב, יפה. כן, כן, כן.
הצביעו. זה מצוין, תשמע. הרעיון שישראל היא מדינת רוורס, שאפשר לעשות לה ריוויינד, להחזיר אותה ל-20 שנה אחורה, עד שהפלסטינים יגידו, רוצה אני, אנחנו כבר יודעים שזאת פרדיגמה שקשלה. עכשיו יש הוכחה גם שיש פרדיגמה אחרת שהיא יותר טובה, וזה תוכנית אברהם. אין טעם להתעקש ולעכשיו להגיד, בואו נשאב בחזרה לשואב האבק הגדול של ההיסטוריה את היישובים שכבר הוקמו. שדעו לכם, עירית ירמה שהיא סופרת ותסריטאית ואשת רוח. ואשת רוח. כן. אבל אתם לא יודעים מה היא עוד, היא גם, איך נקרא לזה, חוקרת עמים אתנוגרפית, נקרא לזה, בסדר? הכל אני יודעת. למה כן. אני אומר את זה? נו. כי אני רוצה שתגיבי על התמונה הזאת של אורי משגב. בבקשה. כן. בתמונה הזאת אנחנו רואים אנשים שיצאו לטיול במדינה שסכנת נפשות לשלוח, להחזיר אליה מסתננים, רואנדה. אנחנו רואים גם את איזה שמורת גורילות ברואנדה, והם עומדים בטיול לרואנדה, ליד גורילה, שלא מבין מה הוא רוצה מהחיים שלו. ולמי שם הביאו את השלט לך. הם אומרים לגורילה לך, או לביבי, או לי, או לך, למי הם אומרים לך? אנחנו יודעים שאלה רק לא ביביסטים, אחרת אורי משגב חמוד לא היה מעלה את זה. וזה מין משהו שאני אומרת, לא, אתם כבר לא איתנו, אבל זה כל כך מצחיק, אתה רואה אנשים מטיילים, הם בטבע, יש גורילה, הגורילה תכף הולך לנשוח אותם. זה חיה מסוכנת, זה לא חיית מחמד וזה... הם לא אומרים לך לגורילה, הם אומרים לך לנתניהו, שרוק מהם איזה 5,000 קילומטר. מה אתה חושב על זה? לא צחקת? אני חושב שהניתוק, באמת, זה... את יודעת, הם מגיעים להפגנות עם ג'יפים, את יודעת מאיזה בתים הם מגיעים, הם טסים ומטיילים... שימון, לא את כולם אני מכירה, רק את חלקם. נראה לי שאת יותר מקורבת לדבר הזה. כן. וברואנדה, בטיול כיפי, כאילו, כמה אפשר להיות ממורמר כשהחיים שלך דבש? הם לא נראים ממורמרים, הם נראים מבסוט. אז מה זה עליך זה? רוברט אילטוב. אני חושב שהיה יותר יעיל אם הם היו משכנעים את הגורילה להחזיק את השלט. נכון. אוי, זה היה מצוין. נכון. יפה. רוברט אילטוב, ערב טוב לך, לשבת חבר הכנסת. כן. מה עושה בימים אלה? אני היום בעלים של חברת סטארט-אפ, ועושה כמה פרויקטים ציבוריים. אתה נראה לי יותר מבסוט משהו שהיית בכנסת. קודם כל, אני באופן כללי תמיד מבסוט. יפה. הבאנו אותך כי ליברמן, מיועדך, הציע הצעה של מפץ במחנה רק לא ביבי. בואו נתאחד, ליברמן, סער, בנט, נרוץ ביחד וניקח את הקופה. אבל אני חושב שרק אביגדור ליברמן יודע שאחד ועוד אחד בפוליטיקה זה בדרך כלל אחד ואולי אפילו פחות מאחד, לכן האיחוד הזה הוא יביא להצטמצמות של המחנה רק לא ביבי, ולכן לביבי זה טוב, ואני לא בטוח שהאישים האלה יכולים בכלל להתחבר כדי לשנות את המצב. מה גם... בנט כבר הודיע שהוא לא בעניין. אני חושב שכולם יודעו שהוא לא בעניין. הדבר הזה בסופו של דבר משיג רק שתי מטרות. מטרה אחת זה לנסות ולחזור להיות אין במערכת הפוליטית הישראלית כאילו ממליך מלאכים, ושני, אני חושב שהוא באמת חושש שישראל ביתן יכולה לא לעבור את אחוז החסימה, ולכן הוא רוצה להיות בתוך מסגרת. על סמך מה הוא חושב, תראה, הסקרים האחרונים ראיתי אותם, לא שאני מאמינה בסקרים, כי אז זה שלגדעון סער, עם יפעת שאשא ביטון יש 90 מנדטים או משהו כזה, אבל ליברמן שומר בסקרים, והאמת היא שגם בבחירות עצמם, על איזה 5-6, לפעמים 7 מנדטים. ולפעמים 8. ולפעמים 8. אני חייבת לומר שאני לא מבינה את הקטע. א', אני לא מבינה את הסתנה היוקדת שהוא פיתח בשנים האחרונות כלפי נתניהו, וגם אני לא מבינה מה סוד הקסם שלו. עכשיו, ברור שיש לו סוד קסם ויש לו ציבור מצביעים מאוד, מאוד נאמן, אבל אני רואה את אלי אבידר שנהיה באמת איזה סוג של אנרכיזם אנטי-לאומי, אנטי-ביבי, וזה... מה, אתם מנהלים, ניהלתם קמפיינים ברוסית לעולים מרוסיה שאנחנו פשוט לא היינו מודעים אליו? עם תכנים שאנחנו לא ידענו? קודם כל, התכנים לעולים מחבר העמים הם תכנים קצת אחרים, אין מה לעשות. יש להם צרכים שונים, אחרים, של לדוגמה פנסיות לעולים. אנשים הגיעו לפני 30 שנה, בגיל 35, עכשיו יוצאים לפנסיה, והם לא צברו פנסיה, למרות ששילמו ושילמו מיסים, וחלק גם עשו מילואים, והילדים שלהם ממשיכים לשלם מיסים. אבל היא שאלה אותך על הסתנה. בואו נתחיל מהבסיס. זה אמור לציבור לאומי, ימני, כן. היו כמה שאלות בעצם. לגבי סתנה... עירית מאוד מוכשרת. לגבי סתנה, זה התחיל מיד אחרי הבחירות אפריל 19, כאשר ישראל ביתנו החליטה לא להיכנס לקואליציה, ואז
התחילו לתקוף את החרדים, למרות שחרדים היו מוכנים להתפשר על חוק הגיוס, וכולם יודעים את זה, ובסוף מסתבר שבכלל הסיפור הוא לא החרדים, אלא באמת רק לא ביבי. אז אצלנו בערמית אומרים, עד רקושי לדוכתי, חוזרת השאלה. עד שלמדתי עברית אתה מתחיל את הערבית. כן, למה עכשיו? ליברמן הוא אחד הסוכנים הכי עוינים של נתניהו בשנה האחרונה. הוא החליט שמטרת חייו ברמת אובססיה זה להחליף את נתניהו. למה? אין לי תשובה, זה צריך לשאול את אביגדור ליברמן. מה ליברמן רוצה? להוריד את נתניהו, זה מה שהוא עושה. להוריד, כי להחליף הוא... להחליף הוא לא יכול. אני הייתי משחק את הניסים חנוך דאום, הייתי רואה אותו גם כשהוא היה שר, מאוד כאילו הוא עובד קשה, מגיע לקנון מלחה, לטניס שם, משחק ומבסוט. אני מעולם, אני מלווה את ליברמן, אני עוקב אחריו, אולי ראית עתידי להגיד, אני לא יודע מה הוא רוצה להשיג, בסדר, עכשיו להוריד נתניהו. אבל מה השאיפה שלו? לא, מה לא? מה כן? מה הוא רוצה? אני חושב שזה בזה, זה מסתכם. להוריד את נתניהו. כן. בשביל מה? בשביל הספורט? אני, עוד פעם, השאלה לא אליי, אני חושב שהשאלה היא... היית בישראל ביתנו. אני כבר כמעט שנתיים לא בישראל ביתנו, ואני יכול להעריך רק הערכות שאני חושב. אני באמת לא רואה סיבה אמיתית נגד החרדים, למרות שבמכתב נכתב לגבי הגיוס ולגבי זה. אם אנחנו מסתכלים על הסכם קואליציוני שנעשה במוסדות הלאומיים, אז בהסכם היו המפלגות הלא ציוניות חרדים, הדתיים, וליכוד וישראל ביתנו. לכן לבוא להגיד, אנחנו לא... הוא גם היה חבר של משה ליאון, הוא הכל בסדר. זה יכול לעבור. הוא גם היום חבר של משה ליאון. אני חושב שהם חברים מאוד טובים. תגיד, האובססיה יכולה לעבור לו? הוא יכול פתאום לקום ולהגיד שיכול להיות שאולי זה לא יצליח? כן, הוא יכול לבוא לקום ולהגיד שהוא עשה ניתוח פתיל קצר, להעריך את הפתיל, והוא יחזור לקואליציה. הכל לפי האינטרס. הרי זה קרה כבר. אז בוא נדבר על גדעון סער. בבקשה. תסביר לי, גם את שוב עירית, איך בנט מגיע למספרים דו-ספרתיים, גבוהים מעל ה-20, ואז יורד פתאום גדעון סער, שנכשל בפריימריז בליכוד, שלא מצליח להתבלט, פתאום הוא גם הוא, אני חושב שיש פה כמה סיבות. סיבה אחת, שגדעון הוא נראה חילוני יותר מבנט, ואנחנו רואים ש... הוא כנראה באמת חילוני יותר מבנט. כ-13... פשוט בנט כנראה לא מספיק קטנה. היא תקטן עוד. היא תקטן עוד. כמה שתקטן הכיפה של בנט אולי... תחזית של עירית לינור. Okay. אבל באמת פעם כבר תקפו את בנט על הכיפה שלו ושהיא קטנה מדי, אבל אני חושב שזה פחות רלוונטי. באמת הציבור שעבר כ-13 מנדטים או 10 מנדטים מבנט ל... זה מטורף, זה מטורף, אבל הם מצפים שמי שיציג אותם זה יהיה מישהו חילוני עם אג'נדה יותר חילונית. עכשיו שתגידי שבגלל שאין בשמאל מועמד, שיש שם וקום, אז אנשים מהימין לוקחים את הוואקום הזה. תראה, אם אנחנו ננתח בכלל את המערכת הפוליטית, אז אנחנו רואים כ-30 מנדטים בליכוד, 15 דתיים חרדים, חרדים, אשכנזים וספרדים, עוד כ-10 הם כיפות סרוגות, יש כ-10-12 מנדטים ערבים, שזה בכלל, ו-5 מנדטים, 6 מנדטים מרץ, ואז אנחנו נשארים עם בערך 40-42 מנדטים חלוקה לכל השאר, קרוב ל-4-5 מפלגות. אז אנחנו רואים שמפלגה אחת היא 5 מנדטים, מפלגה אחת 7 מנדטים, ושני מפלגות של 15 מנדטים. מי יהיה ראש ממשלה לסיום? אני חושב שבנימין נתניהו. אבל כזאת תשובה, אין לנו מה לומר. כן, אתה יודע, הוא חושב, זה לא... אני חושב, אבל... אני כרגע אמרתי את ה... אני כרגע אמרתי חלוקת המנדטים, אז זה ברור שלשם זה הולך, אם לא יהיה באמת גוש רציני. אני כרגע לא רואה איחוד בגוש מרכז שמאל, כי בסוף לא נשאר שמאל. גם אנחנו מסתכלים על בנט וגם על גדעון, הם לא אנשי שמאל. ביבי צריך ללכת לבחירות עכשיו? אני חושב שביבי לא צריך ללכת לבחירות. יש לנו דברים שצריך לייצב אותם. כל סוגיית הקורונה בבית הבריאותי ובבית הכלכלי. וגם כי יש קואליציית ימין נגדו. זה לא קשור. ללכת לבחירות היום זה טעות לאומית. אני לא חושב שזה עניין של ביבי או לא ביבי. רוברט אילטוב, אני רואה שאתה ממש מבסוט. תודה. מדהים. חנוכה שמח, תודה רבה לך. דקה פרסומות, אל תלכו לשם מקום, עירית הולכת לתת פה בראש, אתם לא מבינים. ברור, כרגיל, לא? פרסומות. חזרתם עלינו, ערב טוב לאלון שוורצר. ערב טוב. אם תרצו. אם תרצו, רוצים.
טוב, מה הסיפור? חוק הלאום עומד להיות משודר ביום שלישי הבא, שידור ישיר מבגץ, ואתם מריחים מזימה. מה זה מזימה? זה אחד הרגעים הדרמטיים, אני חושב, לעתידה של מדינת ישראל כמדינה דמוקרטית ויהודית כמובן. השידור הישיר? לא השידור הישיר, עצם הדיון, עצם הדיון. אבל מה קורה? בגץ לא בכדי קבעו את הדיון יום לפני פיזור הכנסת. אנחנו הרי יודעים שאהרון ברק שעשה את המהפכה או ההפיכה החוקתית הראשונה, עשה את זה, את הפסק דין, שבוע לאחר רצח רבין, זיכרונו לברכה, כן? שכל השיח הציבורי היה במקום אחר. ועכשיו גם מאוד נעים ומאוד נוח לשופטי בגץ, שכל השיח הציבורי נע סביב האתגרים הפוליטיים, הכלכליים, הבריאותיים כמובן, ואף אחד לא מדבר על הדיון של חוק הלאום. עכשיו, עצם הדיון, כמובן אין להם סמכות בכלל לדון בחוק הלאום. אבל לא הופתענו, ידענו שהם הולכים לעשות את הדיון הזה. אחד ידענו, אבל אנחנו אחד, המטרה שלנו, אנחנו יצאנו אתמול למסע ציבורי. עכשיו, אני אתן טיפ. לכל מי ששואל אותי האם לעשות קמפיין בתקופה הזאת, הייתי אומר, לא, חבל לכם על הכסף, אף אחד לא ידבר ולא ישמע לכם. אבל שזה רגע כל כך מכונן וכל כך חשוב, אנחנו אמרנו, אם תרצו, אנחנו חייבים לעורר שיח ציבורי. והדבר הראשון, וזה הישג גדול, אנחנו שלחנו מכתב לנשיאת העליון, ואומרים לה, את חייבת לשדר את השידור ישיר, שכל עם ישראל יראה מה, איך אתם בכלל מדברים על החוק והם הזה. הסכימו. והם הסכימו, וזה צעד ראשון. הצעד השני הוא באמת, אנחנו מקווים מאוד שנבחרי הציבור יבינו עוד פעם את מה שהם לא הבינו ב-95. כי מה קרה אז? אהרון ברק עשה את ההפיכה שלו, ופתאום אמר, יש חוקים רגילים ויש חוקי יסוד שהם מעמד של חוקה. ועל סמך החוקים האלה אנחנו יכולים לבטל חוקים. בא אסתר חיות ואומרת, בואו ניקח צעד קדימה. לא רק שהנבחרי ציבור האלה כביכול יקבעו, לא יקבעו איזה חוקים, כי אנחנו נפסול אותם, הם לא יקבעו גם את חוקי היסוד. כלומר, הם קורטים את הענף. רגע, רגע, כן, שנייה, מה הייתה תגובת חברי הכנסת לעצם ההחלטה של בגץ לדון, והאם הייתה תגובה מצד בית המחוקקים לגבי השפיטות של הסוגיה הזו? התגובות הן, לצערנו הרב, לא מפסיקות, כן? זה הרבה פעמים אמירות, ואמירות אנחנו לא מתקדים. לא, נדבר על מה שהם הגישו לבית המשפט. לא, ברור, התגובה לא, הייתה תגובה של הכנסת, תגובה שבאמת אין לכם סמכות, וגם היועץ המשפטי לממשלה אמר שאין לבג"ץ סמכות לדון בזה, אבל זה לא מספיק. בעצם הפתרון, אנחנו תמיד מדברים על פתרונות נקודתיים, כן? התקדמנו, פסקת התגברות שזה חשוב, שינוי שיטת בחירת השופטים חשוב. בסוף הפתרון הוא חוק להפרדת הרשויות, כלומר, כל ההליך רגע, שמנים... לפני החוק, כיוון שלבית המשפט העליון אין סמכות לדון בחוקי יסוד, למה הכנסת והממשלה אומרים להם, אין לכם סמכות, אנחנו לא נבוא לדיון, תעשו מה שאתם רוצים. לשם זה יגיע, כלומר, אני חושב שאם בגץ גם יתערב, כלומר, בסוף, בעצם הדיון כבר קורה, כן? בגלל זה גם דרש. אבל אם בגץ יחליט לשנות את חוק, שוב, אופייה הלאומי של מדינת ישראל, היהודי, הזהות שלנו, הבסיסית, אם הוא יחליט לשנות, יכול להיות שנגיע למצב שהכנסת לא מציית לבגץ, כמו שבגץ לא מציית לכנסת. מה הטיימינג, מה הטיימינג המסוים הזה מלמד אותך על הכיוון של בגץ? זה לא סתם ביום שלישי הבא, שאנחנו לקראת אולי פיזור אפשרי של הכנסת. לא, בעצם התאריך הזה נדחה בעבר, ולדעתי הוא נקבע בכוונה. כי מה? למה? כי ב-23 בעצם ידוע לנו שהכנסת ככל הנראה תתפזר אם לא יעבור התקציב, והם ידעו שכל השיח הציבורי באותו יום ויום לפני יהיה בכלל על הזירה הפוליטית ואנשים לא ידברו, כן, זה יהיה הכותרת, איך אנחנו אומרים לכל זה, עמוד שישי למטה בישראל היום, ואף אחד לא ידבר על זה. ולא, זה הרי ישפיע לשנים, הבחירות הקרובות שהן חשובות, ואנחנו מקווים שמערכת המשפט תהיה על ראש הסדר הדברים, זה הכי חשוב. אבל אם הם יחליטו שחוקי יסוד, מי שקובע אותם הם אותם שופטים, ולא נבחרי הציבור, לא הצבעה שלנו, זה בעצם מהלך שישפיע לשנים קדימה על מדינת ישראל, ויכול להיות שזה תחילת הסוף אפילו של הדמוקרטיה. נסיים את האייטם לדעתי, אני חושב שיש לך איזה משהו דחוף לשאול? רציתי גם להעיר שפרופסור מני מאוטנר כתב מאמר בהארץ, שבו הוא אומר באופן ברור מאוד שבגץ עצמו צריך להגיד שהוא לא דן בזה בגלל חוסר שפיטות. כי הוא עושה את זה כי הוא פוחד שזה אחרי זה יגיע לפלסטיני ולהביא ישראל, אבל תודה רבה לך, אלון, אם תרצו. תודה רבה. תמשיכו לעקוב, אנחנו נמשיך להתעדכן, ועכשיו אנחנו נדבר בינינו, כי יש לנו אייטם על אייזנקוט ועל מזרחים ואשכנזים. למה בינינו? סיגל אילוז שמסתכלת ולא רוצה להיכנס. סיגל אילוז, נכון? הרוש. סיגל הרוש יונתן, אלוהים אדירים, איזה פדיחה לשדר איתך. נכון, לא. אז למה את נהנית כל כך? אני נהנית בגלל שאני לרגע לא עלה בדעתי שאתה תגיד שנדבר בינינו כשיש לנו מרואיינת, כשאנחנו יודעים את השם של סיגל הרוש יונתן, שהיא דוברת הקשת המזרחית. מה? זה פילים נואר. אני מבינה מה זה זקן סנילי שלא זוכר שמות וגם לא טורח לרשום אותם וגם אחרי זה צוחק עליי שאני כן שומרת. זה שקר, זה כתוב לי פה. זה כתוב לי פה, את פשוט לא יואן. ערב טוב לך. ערב טוב. טוב, תשמעי, תגידי, לארץ יש הנחה של גזענים? הנחת סלם, כאילו להם מותר להיות גזענים? תראה, אני חשבתי הרבה איך אני הולכת להגיב לזה, ואז החלטתי שהתגובה הכי נכונה זה שזה פשוט מביך.
בואי תספרי לצופים שלנו מה קרה. לא, אני, האמת ש... אתה שכחת? אני לא, קסבלן, את רוצה שאני אתמצא? לא, האמת, אני לא, אני חייבת לציין, אני לא מנויה. אוקיי, את לא מפסידה כלום. לא, אז זה הגיע אליי ככה דרך הרשתות, ואז ראיתי את הציטוט הזה שאומר, הוא מרוקאי, אבל הוא בסדר. הוא לא קסבלן, יוסי ורטר כותב על אייזנקוט, הוא מרוקאי, אבל הוא השתכנז. הוא לא עושה לנו... לא, הוא לא קסבלן, אצלו הכבוד, זה לא... זה לא עניין של כבוד. הוא לא מזכיר באמת, ואני שואל את עצמי, אני אגיד לך מה אני שואל את עצמי, כי דיברתי עם עירית לפני התוכנית, אנחנו עושים פה תמיד סיור מוחות של שעות לפני התוכנית, מה אני שואל, ולמה זה עובר בשקט שזה בא מהארץ? אל תלכי לשום מקום. אני לא הולך לשום מקום, אני אגיד בפירוש את מה שאני מרגישה בשם הארגון שאותו בשמונה מדברת, כן, הקשת הדמוקרטית המזרחית. זה מביך. זה מביך שבשנת 2020 עדיין יש אמירות כאלה בגופי תקשורת. זה הכי חזק שלך? תראה, אתה רוצה, אני אגיד לך. אגב, מה קורה עם הראל סגל היה אומר את זה, הוא עירית לינור? אני אגיד לך. מה אתה רוצה? לא, אני רוצה... שאתה גנו יגנו אותו. אבל תן לי להסביר. אתה רוצה שתגנה את הארץ. תן לי. את ורטר? לא, אז אני רוצה, אני מגנה את כל... אני אשתוק. זה לא עניין של לגנות או לא לגנות. בוודאי שאני מגנה כל אמירה גזענית או כל אמירה שיוצא ממנה ניחוח גזעני, אבל אין לי מה להתרגש מזה יותר מדי, זה לא יכול יותר להשפיע עליי. אם חייזר היה נוחת פה, הוא היה חושב שמדובר ב-1950, לא ב-2020. זה לא יאומן שב-2020 עדיין יש אמירות כאלה, עדיין יש מאמרים כאלה. המזרחים מנותחים חדשות לבקרים. למה השמאל, למה המזרחים נאמנים לנתניהו? אף אחד לא שואל למה אשכנזים נאמנים לשמאל. דפוסי ההצבעה שלהם מנותחים, והבחירות החברתיות שלהם מנותחות. ואני אומרת, די, שחררו, אנחנו פה. לא, פה אתה כמו ימנים אגב, כי לימנים ולמזרחים יש פסיכולוגיה, ואז אתה בוחן למה הם הצביעו, מאיזה עיקום מוחי, אז הם הצביעו לא בסדר. אני יכולה להבין, אני יכולה להבין את התגובות האלה של כל מיני שופרי שמאל. לכאורה שמאל, אגב, אני לא מגדירה שמאל, לא מגדירה אותם כשמאל, לכאורה שמאל, הם לא בשליטה, הם מאבדים את השליטה, הם בגלל המזרחים גם לא בשלטון, ומבחינתם הם, את יודעת, הם נלחמים על מה שנשאר להם. את רואה את זה, את רואה את זה בהרבה חזיתות. אבל הם רוצים את המזרחים שלהם כמו שהם רוצים אותם. הם רוצים אותם נקיים, הם רוצים אותם סטרילים, הם רוצים אותם יותר לבנים. אז הם לבנים. כן, הם רוצים לבנים. הם רוצים ליכוד בלי ביביסטים. מה זה ביביסטי? הם מתגעגעים לבגין. ביביסטי. שהם קראו לו פעם רוצח. ביביסטי היום זה מילה נרדפת למזרחי ימני. או למזרחי ליכודניק. אבל אני ביביסט. בסדר, אבל... החצי תוניסאי יש לי פה. בדיוק. אני לא מספיק נקי. חבר'ה, אני לא מספיק נקי, אתם צריכים להבין. אני לא מספיק נקי. אימא, מה עשית לי? אימא, תן לבחורה לדבר. אני רוצה להשתלט. הוא משתלט על השיח. כן, אז רגע, אז אל תשתלט. אני אשתלט, אני... איזה מזל את אגב. גדי. אבל תכף יום הולדת. אבל אני אומרת לך שוב פעם... אני אומרת לך שוב פעם, אנחנו לא, זה לא יכול, זה כבר לא מזיז. אנחנו פה, אנחנו לא הולכים לשום מקום, אנחנו משתתפים במשחק הפוליטי, אנחנו משפיעים במשחק הפוליטי, ומי שקשה לו איתנו, אתה יודע, באמת, אין מה לעשות. אנחנו היום חזקים, אנחנו יודעים לקבוע איזה סדר יום אנחנו רוצים לחברה הישראלית, איזה סדר יום אופטימלי בינינו לחברה הישראלית. אנחנו לא צריכים שיזמינו אותנו, אנחנו לא צריכים שיקראו לנו. זה שלנו. תראי, אבל אתה נגיד... זה שלנו. יש נגיד מזרחים הרי בכל מקום, בהרבה מפלגות, בטח יש בליכוד וזה. ו? לא. אך מצד שני, את יודעת, הקשת המזרחית שאת הדוברת שלה, אתם איזה סוג של תנועה חוץ פרלמנטרית, את יודעת... אני... 96. אני מרגישה שזה לא איזה חיבור אמיתי, כאילו, בגלל שזה... מסתכלים מהצד במימון זר, אגב, ושל שמאל, ולהעיר הערות ככה וככה וככה. למה לא להיכנס באופן אורגני למפלגות שהם... יקבלו אתכם, זה כאילו... קודם כל, הקשת היא קשת של דעות. זה נכון שהאוריינטציה היא ישראלית? קשת של דעות שמאל. לא, נכון, נכון. אני לא מתביישת להגיד שהמילה שלום לא מפחידה אותי. אני לא מתביישת להגיד שאני רוצה מדינת רווחה. אני לא מתביישת להגיד שאני שואפת לחזק דמוקרטיה, אבל אני לחלוטין... גם אותי לא מפחיד. יפה, לחלוטין. אבל לחלוטין, אם אני מסתכלת ימינה, אני רואה שם אנשים שאני יותר אוהבת. לא נעים לי להגיד את זה. את אוהבת אותי יותר מהם? אם יש משהו שאני כועסת עליו, אגב, רצית כעס, הנה כעס. כן, אני רוצה כעס. אז אוקיי, הכעס הוא לא על האמירות האלה. האמירות האלה מביכות. הן מיותרות, והן גם לא, אתה יודע, הן עוברות לי כבר מעל... תראה שידברו, אנחנו פה.
מה הם יכולים לעשות? אני חושבת שזו תגובה מעולה. הם לא אוהבים אותנו, הם לא רוצים אותנו, אבל אני לא מקבל את זה. אני חושב שאת רמזת לה, אם אני מבין, נתח לא עומק. אני אוהב שנייה, אני רוצה שאלה. היא אמרה לבד, אבל סיגל, היא אמרה שזה אנשים לא נחמדים, אנשים לא נחמדים. נירית, אתם עושים להם הנחות, אני אגיד לכם למה. לא, כי יוסי ורטר הוא גם אנטיפאט, נגיד להאוזר והנדל, שהוא התעצבן עליהם פוליטית, קרא להם הנדל וגרטל. לא, אבל עדיין, אני רוצה לטעון שבגלל שהם כארגון בסוף מרוטציה שמאלית, והארץ הוא הכהן הגדול של השמאל, אז התגובה שלה היא מינורית, זה מביך. לא, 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 לא. ואם זה היה בא ממקום אחר... היא חושבת שאת צורחת כמוך והיא מנומסת. אני לא צורח. לא, זה לא עניין שמנומסת. עירית, אני לא צורח. יש פה עניין שמותר לארץ להגיד דברים. אבל למה אתה מגדיר אותם כשמאל? אין שמאל בארץ. הארץ זה לא שמאל? אין שמאל בארץ, בעיני עצמו. אין שמאל בארץ. אם הארץ לא שמאלני, סיגל, אז מה שמאלני בעיניי? רגע, אבל ריקלין, באופן כללי אין איזושהי תנועת שמאל אמיתית, אותנטית בארץ. יש פרסונות עם עמדות שמאליות. איזה שמאל יש? אותו שמאל שמקלל אותי כשאני באה להפגנה... את אמרת שאת שמאל. אבל אותו שמאל שמקלל אותי כשאני באה עם שלטים על האסי, זה שמאל. אז זה שמאל בעיני עצמו. זה לא שמאל, זה שמאל בעיני עצמו. איזה שמאל? אני רוצה לשאול אותך לעומק. לא מוסי, אני רוצה לשאול אותך לעומק. אני חצי מזרחי וחצי אשכנזי. אני רוצה לשאול אותך לעומק. אני מספר פה בגלוי, כשאני הייתי צעיר, התבאשתי באמא שלי. התבאשתי, הייתה טוניסאית, הייתי גדלתי בשיכון אשכנזי. כן. זה לא בא טוב. איך אומרים זה? נישט פינון זרה? נישט פינון זרה. נישט פינון זרה. לא. לא משלנו. אני שואל אותך, למה ורטר בשנת 2020 כותב על מזרחי זה לא קזבלן? למה לעומק? את רוצה לדבר? אז אני אומרת לך למה. בגלל שהם מאבדים שליטה. זה מאוד פשוט. הם מאבדים שליטה. ואנחנו מפריעים להם. אנחנו מפריעים להם. לא, שמה. אתה רוצה לדבר על התיאוריה? לא, פשוט אתה רוצה לקבל תשובה על תופס. לא, שהיא רק תעשה לך מסכימה. אני רוצה שהיא תגיד שהם גזענים. שהם שונאים מזרחים, שהם בזים להם. זו האמת. מה אתם מסתובבים פה סביב העמוד? אבל את יודעת את זה, עירית, שזה נכון. הם האשכנזים האלה, לא כולם. אבל האליטה הזאת רואה אותה והיא מתאהבת אותה. היא מתביישת בה. היא שומעת אילוז, זה עושה להם חמרמרת בפה. ארוש יונתן. ארוש יונתן, לא משנה. אתה גזען, לא יודע איך קוראים לך. אני לא גזען, אני לא יכול להיות גזען, אני כלב מעורב. אבל למה אתה חושב שהיום בשנת 2020, אני צריכה את האישור שלהם או את ההכרה שלהם? את לא צריכה את האישור, אבל צריך לסתום להם את הפה. כי לא צריך לדבר ככה. אז אני לא מנויה שם, ואני לא צורכת את הדבר הזה, וגמרנו. אבל אני לא צריכה את האישור שלהם. אני פה בזכות, זה שלי. צודקת. זה הכל, אני לא צריכה את האישור שלהם. אני בשמאל. גאה באמא שלי. איך את גאה בשמאל? באמא איך שלי. את בשמאל, נשמה? מכיוון ש... מה זה שמאל? אני, אם אתה, עוד פעם, אני אומרת לך. את שייכת לנו. אני... את שייכת לנו. אז בגלל זה אמרתי, אני מסתכלת ימינה ואני רואה אנשים שאני יותר אוהבת, וזה אגב הכעס הגדול שלי, שהם האנשים האלה, כן? הצליחו לגרום לי תחושה של מיאוס, ואפילו של... אי נוחות לשים את עצמי באותו מחנה איתם. זאת אומרת, אני לא מסוגלת היום, למרות שאם אתה מפרק אותי, כן, יש, מפרק אותי ככה את העמדות שלי, אתה אומר, זה עמדות שמאלניות, אני לא מסוגלת היום לשים את עצמי איתם באותו מחנה, בגלל הדברים האלה. הם איבדו אותי, אני לא שם, והם לא מעניינים אותי יותר, הם לא מעניינים אותי יותר. אני לוקחת שליטה על עצמי, אני מכתיבה את סדר היום, אני משחקת את המשחק הפוליטי, ואם הם מאבדים שליטה והם לא בשלטון, זה בגלל הדברים האלה. וזה פרפורים, מה שאתה רואה עכשיו זה פרפורים. אתה שומע את הפרפורים, אתה רואה בבלפור את הפרפורים, את הגוואלד שלהם. זה גוואלד, זה קריאות גוואלד. מה, זה קריאות מצוקה, את אומרת? כן, כן, אז שיגידו, אז מה אכפת לי מהם? אני לא אקנה את העיתון הזה, אני לא אצרוך אותו, זה לא מעניין אותי, ואני לא צריכה את האישור שלהם. אני לא צריכה את האישור שלהם. לא רוצה את האישור שלהם. עירית, חלק מהמקצוע... תסתכל עליי, אני לא יכולה... אני אצרוק על המרואיין עד שהוא יגיד משהו. אני ארכיאולוג במקצועי, באמת, אני רוצה להגיד משהו, כי ארכיאולוג... לי יש תואר בפסיכולוגיה. אני מלמדים אותך שאתה צריך להגיע לסלע היסוד. כשאתה רואה אבנים שמונחות על אדמה, אתה יודע שזה לא מבנה אמיתי. כשאתה מגיע לסלע, אתה מרגיש, עכשיו היא דיברה... רגע, שנייה, נוח רגע. אני חושבת שיש אגפים מסוימים בשמאליאדה הזאת, שפשוט, אם הם שונאים מישהו פוליטית, הם ישתמשו במה שיש. אז אם זה מזרחי ימני, אז הם יוציאו משהו גזעני כזה נגד מזרחים. אם זה משהו, נגיד שזה אשכנזים שיהיו ימנים שיחזבו אותם, אמרתי, אז הנדל והאוזר, הוא קרא לו משך חודשים ארוכים הנזל וגרטל. עד בגלל שבאמת עמדת המוצא היא חוסר לגיטימציה לכל מי שהוא לא פועל, לא כמוך ולא פועל כמוך, ואז אתה תוציא מהמערז שהעלבונות הנחותים והכללות האינפנטיליות את מה שזמין כרגע. סיגל ארוש, יונתן, אני מקווה שהייתי בסדר. היית מצוין,
מצוין. עוד פעם אני אומרת, גם אתה, אתה לא צריך את האישור. אני לא צריך. לא צריך את האישור. אני כועס שככה מדברים. אין בעיה. גם אני הייתי ממש סבבה לדעתי. את קצת פחות, את יכולה להשתפר אבל, את מתקדמת. סיגל ארוש יונתן, תודה רבה לך. תודה רבה. שבוע, אנחנו נצא לפרסמות. לנו כאן לכיכר הבימה, ועכשיו לדרמה בשוק הנדלן. בנק ישראל משנה את ריבית הפריים ללוקחי משכנתאות. ערב טוב דודו אולצמן. ערב מצוין. הוא מגדיל את הנהיכון. למה לא תצרף את הגברת גם כלצורך הדיון? למה? כן, אתם הולכים לדבר על ריביות פריים למשכנתאות וזה למשכנתאות. אבל אני משתלט. לא, אבל אני רוצה רק להגיד לך משהו אחד ביידיש. כן. שלא כל דבר שכותבים, אנחנו ביידיש היינו, כמו שאתה אמרת, נישפי נונזרן, אז אני אגיד לך משהו אחר לעניין הזה, לאייטם הקודם. לא כל דבר שכותבים עליו צריכים לדבר עליו. אז אומרים ביידיש, ארוד גזוקט, אז הוא אמר, אז הוא כתב, אז מה? יוסי ורטר כתב, יאללה, בוא נלך לנדל"ן, קדימה. יפה, הוא הגן על עיתון הארץ, חבר'ה, עיתון הארץ, שמור. לא מגן, לא מגן. אני חושב שהכל שטויות. בוא נלך לנדל"ן. תראה, אתה תכף נדבר על ביטקוין. לא, איתך אסור לדבר על ביטקוין. הוא מכר כבר את כל הביטקוין לפני שזה הגיע ל-$20,000. הוא יצא. היה יכול לקנות כל כיכר הבימה ודני קרוון, לשדר מפה עם אולפן שעובדי עירייה סוגדים לו ומעלים לו מנחות וסבכים. מספיק לי שאת סוגדת. רק הוא מכר את הביטקוין. דודו, תהיה איתי עכשיו, תהיה איתי רציני. אל תהיה... זה, לפחות מניות החברות של הנדל"ן עולות היום. עלו. עלו כבר, כי זה אומר שהביקושים כתוצאה מהשינוי של ההרכב של המשכנתאות, הביקושים לנדל"ן... יגרום לביקוש. יעלה. יגרום לביקוש. יגרום לביקוש. עכשיו, בוא נחזור לעובדות. העובדות הן שקודם כל יש הרבה מאוד משכנתאות במדינת ישראל שלא משולמות. מאז תחילת הקורונה, בנק ישראל... דחה. לא, רגע, לא הבנקים. בנק ישראל שמפקח על המערכת הבנקאית, הורה לבנקים לקבל כל בקשה של חייב שרוצה לדחות את החזר המשכנתה שלו. את כולן? בלי תנאים, בלי התחייבויות? בלי תנאים. קורונה. לדחות, כולל הלוואות צרכניות לפרטיים. לכמה חודשים הדחייה הזאת? כרגע הדחייה עומדת עד סוף שנה זאת. עד סוף השנה זאת. עד סוף שנה זאת. ואני אומר לכם, כי הוא רואה את הברוך, והוא יודע איזה ברוך נמצאים, לכן הוא בא ואומר, איך אני אתחיל לפתור את הסוגיה הזאת? אמר, אני אשנה את התמהיל, ועל ידי כך אני אוריד להם את עלות החזר המשכנתה. אני אשרד להם. רגע שנייה. רטרואקטיבית על משכנתאות שכבר... לא רטרואקטיבית. זאת אומרת, שאם אדם יש לו היום משכנתה, שהתמהיל שלה זה שליש, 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 שליש בריבית פריים, שליש בריבית צמודה, ושליש בריבית קבועה. הוא יכול לשנות את זה. הוא יכול לבוא לבנק, רגע, הוא יכול לבוא לבנק ולבקש. הבנק עדיין לא חייב להסכים למה הוא מבקש. וחוץ מזה, יש לזה עלויות. אנשים לא חושבים, זה לא שאתה בא לבנק ואתה אומר, אוקיי, עכשיו תשנה לי את השליש הצמוד שלי, אוקיי? לשליש של פריים. דודו, הסברת את זה יפה, אני רוצה להמשיך הלאה, ופה אל תלך לי לשטויות. אני לא אלך לך. אז בוא נעשה אחד ועוד אחד. עכשיו הצעד הבא, כתוצאה מזה, יהיה יותר ביקושים לנדל"ן. לא. לא. לא, מכיוון שאל תשכח, כמה יש לך מובטלים היום במדינת ישראל? המצב הכלכלי לא השתנה. זה לא שמחר בבוקר אתה רואה את עם ישראל חוזר כולו לשוק העבודה. רגע, לא. אז אולי ולכן... תהיה ירידה בביקוש ואז מחירי הדירות ירדו ואז אפשר יהיה לעשות עסקאות טובות. חלומות הלילה, הוא אומר את זה, אני אומר שמחירי הנדל"ן הולכים לטוס. רגע. קודם כל, עובדתית, במהלך השנה האחרונה, הייתה ירידה בביקוש. עם קורונה. בסדר, אבל קורונה זה הטריגר. עם קורונה צריך לשמור על האחוז שתיים ירד. רגע, אבל עזוב את כל המלל. העובדות הן שכרגע חלק גדול... הוא נאבק על הדעה הזאת, כאילו הוא שר השיכון ואין נדל"ן. חלק גדול מאוד מהאנשים לא מחזיר את המשכנתה. קודם כל, זאת העובדה. עכשיו, אם אתה חושב שאתה תלך ותסתובב פה, ואנחנו כולם אומרים לי, תקשיב, תל אביב זה אי. זה לא קשור לשום דבר במדינת ישראל, ולא ירד המחיר. אז אני אומר לך, גם בתל אביב אתה תראה ירידת מחיר, ואתה תראה ירידות... אם בקורונה לא ירד מחיר, עכשיו ירד הסוף. האבטלה יורדת, התנאי המשכנתאות עולים, יורדת. קודם כל האבטלה לא יורדת, זה אחד. שניים אני אגיד לך, שאתה תראה ירידות מחירים, מכיוון שאנשים לא יוכלו לשלם את ההתחייבויות שלהם. זה לא שמחר בבוקר, גם אם יש את החיסונים. רגע, ואז מה הם יעשו אם קרו את הדירות לפני ש... יש בעיה, יש בעיה, יש בעיה.
יש בעיה קשה מאוד. נדלן זה תהליך ארוך. זה לא מניה שמחר בבוקר את רואה את הטסה ב-30, 40, 50 אחוז. לא. נדלן ייקח 5 שנים ואנחנו נראה פה ירידות מחיר. גם בתל אביב? גם בתל אביב, גם פה באזור שאנחנו יושבים, גם בקרמיה, גם אני לא יודע איזה רחובות אתה רוצה, וגם מה שחלמת וחשבת, תוכל לקנות בעוד 5 שנים, הרבה יותר זול מהיום. עכשיו זה עוד 5 שנים הלכת. אני אומר לך שזה תהליך. דודו, זה תהליך. אם בקורונה, שנה שלמה, תן לי לשאול את השאלה. חבל שלא הולכים מקום. המחירים, אין לי בעיה, למרות שיותר חזק. המחירים שמרו על יציבות. בנק ישראל מודע לזה. הוא הוריד את המס. הוריד את המס, המשקיעים חוזרים הזרים. לא. לא, לא. הוא שינה את ההרכב. לא, דודו, זה עובדות. אבל הכל כולל פה זרים. אבל זה לא עובדות. הוא מעודד אותם. הוא נותן אינסנטיב. הוא מנסה לדחות. הוא מנסה לגלגל. יש בעיה קשה מאוד עם תחום המשקעות. טוב, בוא נעבור, נעזוב את זה. הבאת עוגה? למה? כי קרה משהו היום, מישהו פרץ את ה-20,000. נו, בסדר. אני רוצה להגיד לכם שאני שונא דודו אולצמן. אבל שונא דודו אולצמן. אבל מה זה 20 אלף? שונא דודו אולצמן. אבל מה זה 20 אלף? שונא דודו אולצמן. אתה לא מקשיב לי הרי. לא סובל לדודו אולצמן. אם היית מקשיב לי, היית יכול לקנות. הבנת? היית יכול לקנות בעוד 3-4 שנים, מבטיח לך, היית יכול לקנות פה סטריפ. אתה יודע מה זה סטריפ? ככה, כמו שאני אומר לך. למה? דבר איתי על העתיד. מה? זה ממשיך לאופי מעלה? ברור. אתה תראה את 2021, שנת הביטקוין, כמו שלא ראית אותה מעולם. אבל הוא מכר אותם, הוא לא יראה כלום. למה לדבר עליי באופן אישי? תן לי מספר. אגב, אני שונא את דודו אולצמן. הערכה שלי. כן. והערכה של חלק מאנשי אתם המקצוע... אתם מחליטים את זה? אין בעיה, יכולים להקליט את זה. של חלק מאנשי המקצוע, כן. אתה רוצה שאני אהיה זהיר, או שאני אהיה בינוני, או שאני אלך... בוא תתחיל אקסטרימי. בזהיר. הזהירים מדברים על 100,000. האקסטרימים מדברים על 300,000 דולר. רגע, תקשיב עד הסוף. תקשיב עד הסוף. תקשיב עד הסוף. על 300,000 דולר לביטקוין. בשנה. בסוף שנה הבאה, ו... הרי זה מחזוריות של 4 שנים. אבל דודו, מתי אפשר להשתמש בביטקוין? בינתיים הוא עולה והוא היה, אני מכירה את הביטקוין שהוא היה 10 דולר ו-100 דולר. מה זאת אומרת מתי אפשר להשתמש? מתי אני אוכל לקנות לי משהו ביטקוין? את יכולה למכור את הביטקוין, לממש, יש לך כסף. אתה יכול להשתמש היום משתמשים. אנשים משתמשים בזה יותר. פייפל, את אבל מוכרים את זה בתור נכס, נגיד זה אף פעם אני לא יכולה לקנות איתו משהו. מוכרים את זה היום כאלטרנטיבה לזהב. אוקיי, זה נקרא הזהב הדיגיטלי. אוקיי, אנחנו, אני אומר וחוזר עוד פעם. שימון, אל תעשה לי פרצופים, יש בחורות גם כן בקהל. רגע, נכון. לא, מוסי רוצה שאני שם את האייטם, לא בגללך. אני דוחה את הרגל. אוקיי, בסדר, למה לא מדברים איתי? לא מבין על אותי משתיקים את הדפיקות האלה, אני חמור, אני אצון. רגע, עוד משהו אחד, ולך אירית. כן. לפני שנתיים, שותפי וחברי הטוב, שכותב בגלובס חנן שטיינר, כתב בסוף שנת 2018 כתב מאמר שבהמשך למדיניות הכלכלית אנחנו נראה דולר שקל מתחת ל-3.25. ביקש גלובס תגובה מבנק ישראל, בנק ישראל נתן תגובה מזלזלת, ולראיה אנחנו נמצאים היום ב-3.25. לא רוצים להקשיב. דודו אולצמן, תודה רבה. אני אמרתי לכם שאני שונא אותו, אני אסביר פעם אחרת למה. דודו התותח, תודה רבה. מותק פרסומות, אל תלכו לשום מקום, תכף רעיון מאוד מעניין עם סופרת ילדים. סופרת ילדים. אבל יש טוויסט. יש טוויסט. והירית הולכת לתת פה בראש כמו שלא ראיתם. זה לא האייטם שלך. וזה האייטם שלי. לא צריך לדבר בסוף. פרסומות. לא יאמן, ערב טוב לכם, חזרתם אלינו כאן לכיכר הבימה, ערב טוב להדס רינת כהן. ערב טוב מבורך. כן, עירית, את רוצה לשאול את השאלות? אני נתקלתי בטוויטר בשיר ש... זה שהביא אותה התכוון כנראה להתמרמר, אבל אותי הוא נורא הצחיק, אני אקריא אותו. ברגותי כמעט מת, כך אמרו החיילים, אז הוספנו גם אותו לרשימות התהילים, ואז רואים ברשימות התהילים את חיים בן רבקה וברגותי בן כלבה. ועוד אנשים הזדעזעו והעלו את השיר, אמא שלי הולכת עם נשק צמוד, היא קולעת יותר טוב מאלוף הפיקוד, ככה ניצחה פעמיים בתחרויות של הגדוד, בחיי יש לי אמא כזאת שאוהבת את המטווח יותר מהמטווח, בגללה לא מתחילים איתי מכות אפילו מי שמוכרח. לגמרי. קראתי חלק גדול מהספר והייתי שהוא מספר על הוואי קרבי וימני של מאחזים והתנחלויות. וברגותי בן כלבה. וברגותי זה בכלל, זה יציאה נורא חמודה, כי מה שהלך בטוויטר זה כאילו אנשים לקחו שיר, הוציאו אותם מההקשר, לא מבינים לגמרי את הקונטקסט, בעצם יש פה קונטקסט מלא חמלה ואהבת אדם, ויהדות במיטבה. ברגותי בן כלבה זה קונטקסט... ברור, כי מה שקורה זה ככה, ברגותי הוא כלב, שדרך אגב את השם שלו נתנו החיילים, כי הוא היה צולע וסמרטוטי,
ובעצם ילדי המתנחלים והגבעונים לקחו אותו להם ואימצו אותו. ואז פתאום מודיעים שהכלב כמעט מת. אז מה עושה ילד דתי? את מנסה להסביר איזה משהו שהוא בעצם... כן, זו בדיחה פנימית שלנו. אולי עשית פרובוקציה ובזכות זה אנשים דיברו על זה. רגע, איך קוראים לאמא שלו? כי זה משהו רגיל, הוא מתפלל על מישהו בן אמא שלו. אז הוא אומר, חיים בן... הדסה. ברגו אותי, בן. את לא צריכה להסביר את עצמך, כי אנשים מתמרמרים. את כתבת בכוונה, אובי. לא, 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 זה חלק... תביא את המיקרופון לנו. אוקיי. כן. בקשה, איך את קשורה באמת להתנחלויות וגבעות? את מספרת על, על יישובים שבהם יש רק כליה אחת ועל הפגנות ועל מחסומים. את, את... היא סבתא. סבתא לשתיים, ברוך השם. כן, אז ברכות, כן. אבל את ובעצם, גרה בהתנחלות? לא, זהו. בעצם מה שקורה זה שהילדים שלנו, הבנות שלנו גורות בהתנחלות, הבת הבכורה... גרה בגבעת קומי אורי, הייתה אצלכם לפני איזה שבועיים, ונראה לי שכל עולם עם היותר גדול והפרחוני. תגידי, מה הקטע הזה שכיסי ראש שמגדל בבל על הראש? תשאל אותה, אני חושבת שזה לגמרי, שוב, מסוג הדברים שלא צריך להתייחס אליהם, צריך להתייחס לדברים. אז יש הוואי באמת במקומות כאלה שהוא שונה מנגיד... ומה שקרה בעצם זה לפני שנה, אני הרגשתי שמוצאים את ממש... מוצאים דיבתם רעה וממש שופכים את דמם באופן אלגורי אולי, אבל זה כבר היה באופן שאני כסבתא לא יכולה לשתוק. אני מכירה אותם, מכירה את החברים שלהם, אני יודעת מי הנכדות שלי, לא יכול להיות שימשיכו ויגידו נוער גבעות, עם מילים מאוד בוטות אחרי המילה נוער גבעות, אחרי הביטוי הזה, והרגשתי שמשהו צריך להשתנות, ואם אני לא אעשה את זה, כנראה לא יהיה הרבה אנשים שיעשו את זה. זהו, במקום הזה. זה ספר שירים ראשון שלך? זה ספר שירים ראשון, יש כבר ספר שני, ברוך השם, שממש כבר בעבודה, הוא על ילדי הדרום, מה שנקרא הנגב המערבי, הוא נכתב גם כן שנה שעברה, אחרי שסיימתי לכתוב את זה, כתבתי מיד בעצם תוך כדי הטפטופים שהיו בדרום, גם כן שירים. אני מחפש את הוצאת הספרים שהוציאה את זה. קוראים לה הוצאת טוב לבב, וזו הוצאה בעצם שלנו. אנחנו החלטנו שאנחנו... מי זה שלנו? שלי ושל בעלי היקר. החלטנו שאנחנו נותנים מקום לילדויות מושתקות, לילדויות פריפריאליות, ילדויות שלא שומעים אותם היום, ילדויות שלצערי הרב מדף הספרים שלנו, הם לא מצויים ספרים עליהם. מצויים ספרים שמדברים על חדי קרן ועל סליחה ילדים פלסטינאים או ילדי זרים, אבל אנחנו לא שומעים על ילדים שהם לגמרי חלק מהוויה ישראלית. מי עוד דוגמה חוץ מילדי מתחלים? אני יכולה לילדי הדרום לדוגמה, השיר הראשון שכתבתי להם וככה פתאום נחשף, אומרים בשלוש שניות אפשר לומר אני אוהב אותך, אבל בגלל שיש מתח לא שומעים את האותך. והשיר הזה התגלגל לקבוצה בשם כל האימהות, שהייתה בעצם השופר של אימהות הדרום, ומשם התחלתי לכתוב, אני ישבתי פתח תקווה והם טובחו, וכתבתי להם ככה כל יום 2, 3, 4 שירים, וזה הספר הבא בעזרת השם, אחרי הילד ה-13 שזה שירים מעולמם של דייק. והספר הזה הוא מתקבל לפחות אצל קהל הילדים המושתקים בהתנחלויות ומאחזים? אני חושבת שככה, זה קודם כל זה התקבל ברוך השם אצל הילדים האלה. אנשים קונים את הספר? ברוך השם, ברור, אחרת אתה רואה, לא היה שערה אם לא היו קונים אותו גם ימנים וגם שמאלנים. ברוך השם, מעבר זה גם אחד הדברים שאני יודעת זה שיש פה טקסט שהוא גם מתכתב ברמת הילדים וגם מעליהם. ואיך אמר מי שאמר שזה בעצם ספר מבוגרים שהתחפש לספר ילדים, יש כאלה שיאמרו גם שהילדים שלי צחקו ואני בכיתי. כן, כי יש פה הרבה מאוד טקסטים. אבל זה אני יודעת גם האב הקדמון של הז'אנר, נגיד, והילד הזה הוא אני, גם אז, נגיד, ילדים, מבוגרים אהבו אותו יותר. נכון, אנחנו עדיין אוהבים אותו, לפי דעתי. אבל ממתי התחלת לכתוב? אני תסריטית במקצועי, ובגלל שהייתי ימנית ודתית ואישה, אז כל המודרויות האלה בבת אחת פשוט... דרך אגב, כן, כואב קצת לספר על זה היום בגילי המופלג, אבל כן, קיבלתי... טוב, מה נאחל לך לכבוד חנוכה? יאללה, שבעזרת השם, שהעולם ייפתח, שאנשים יתחילו לקרוא ולהכיר יותר, כי זה בעצם הדבר הכי חשוב בעיניי. אז הנה, זה מה שעשינו עכשיו. לגמרי. אז חג שמח. נירית, תמליצה להביא אותך, ואני חייב להגיד לך, העניין של ההוצאה לאור ולהראות ילדים מהפריפריה, כולל ברגותי בן כלבר, אני אהבתי את זה. אני שמח. תודה רבה לך, חנוכה שמח, וזה לא כללה, זה פשוט מספרים על כלב. עירית, תודה רבה לך, אני מקווה שאתה סבבה. תודה רבה, שימון. ובואי נעביר עכשיו את השידור לסיפור המרכזי. הראל סגל ובועז גולן, שכרגיל, אני לא יודע למה, הם לוקחים לנו את תשומת הלב. אצלם את הסיפור המרכזי, זה יותר מהתוכנית שלנו.
שמבאס אותי. שמעון, אנחנו בשוליים, זה גם כן כבוד גדול מדי. בבקשה, עירית ושמעון, מכיוון שאתם רבותיי, אתם מלמדיי, זה רק כבוד לקבל מכם את השידור, בפרט שדיברתם עם משוררת. ושמעון, שמעון הוא משורר ידוע, ואת סופרת. כאילו אני מציע... תראה גם איזה חם להם שם. תגיד לי, שמעון, לא יכלת להביא עוד סוודר? מה זה הדבר הזה? נהיה לי חם רק להסתכל עליך. הוא התרגל לדובאי. אתה יודע מה קורה פה מאחורה? מה קורה? אתה יודע מה קורה פה מאחורה? יש פה גשם. מבול עכשיו. מבול. מרוחות קרות. עירית עם שלוש שכבות. תשים לב לצעיף הנפלא שיש לה, אגב. זה סן לורן, איך קוראים לזה? אוי, שאת, אני לא יודעת. אני באתה הבאת את האנבית, את הסוודר שלך, אתה קנית במדינה יותר מזרח תיכונית, סגנון פקיסטן, משהו כזה. אתה צודק, אתה היית איתי... אגב, פקיסטן, חבל שאי אפשר לספר איזה נציגים של איזה מדינה היו פה בשבוע האחרון. אתה יודע, אתה שומר סוד. אתה, עליך נאמר שומר סוד. לא אמרתי איזו. תסמס לי. שמעון, עירית ושמעון, אני מאוד מודה לכם. אנחנו ניקח את השידור עכשיו. להתראות, חבר'ה. להתראות, אילה לכאן. ערב טוב.